מבחינת האג'נדה, אז אנחנו, כמו שאמרתי, נעבור על ה-market review, נסתכל על האתגרים שיש בתחום, נראה מהם היתרונות בעצם של תכנון גמיש קשיח, נעבור טיפה על טבלת החומרים שיש לנו באלטיום בסקשן הזה, וניגש לדמו. אז נתחיל במרקט ריוויו. מבחינת המרקט ריוויו יש לנו בסדר גודל בשנת 2020 של מעגלים גשיחים וגמישים, בסדר גודל של מספר שאתם יכולים לראות שם, שזה 3,835 מיליון דולר. הערכה היא שבשנת 2025 הסכום כמעט קצת פחות ממוכפל. אז אנחנו רואים באמת עלייה הדרגתית של אנשים ושל לקוחות שמשלבים במעגלים שלהם את האלמנט הגמיש. עד לא מזמן זה היה איזושהי אפשרות שהייתה קיימת, או לפחות אנשים היו מכירים במקומות שהם קצת יותר קטנים ומצריכים באמת את השימוש. היום זה כבר נכנס כמעט בכל מעגל. איפה אפשר לראות בעצם את המעגלים המודפסים שהם קשיחים וגמישים? בכל מה שקשור ב-medical devices, ב-high-end electronics, כן, כל מיני שעונים חכמים, IoT, ICT products, זה כל המוצרי צריכה האלקטרונים שאנחנו משתמשים בהם, כגון טלוויזיות, מכונות כביסה, מכונות קפה, אוקיי? זאת אומרת, היום השילוב של המעגלים הגמישים נכנס כמעט בכל מוצר, וזה מה שבעצם מראה את הגידול שלו, כן? מבחינת האתגרים, אז כשבעצם ניגשים כבר לייצור של המעגל המודפס, אז אנחנו יכולים לראות כמה אתגרים שיכולים להוות לנו, בוא נגיד, איזושהי בעיה כאשר אנחנו ניגשים לייצור שלו. אז אנחנו מדברים על design failure, כן, design של האורך, שבעצם מבצע את העריכה בצורה שגויה. אם אנחנו מדברים על רכיבים באיכות ירודה, שזה כמובן קשור לספקיות, דיפקט בחומרים, במה שמרכיב בעצם את המעגל עצמו, כיפוף יתר, כן, ועד לכדי שבירה, כן, עד לדרגה שזה בא בעצם כבר הוא הופך להיות לא שמיש, חימום יתר, כן, צריך גם לראות את הנושא הזה, וכל מה שקשור בעצם בסביבה עצמה, כן, של הכרטיס, צריך כמובן לפני כן לבדוק את העמידות של הכרטיס בתנאי טמפרטורה כאלה ואחרים. יתרונות של מעגל גמיש קשיח, אז כמובן שאנחנו יודעים שהוא חוסך לנו במשקל והוא קומפקטי, אנחנו בעצם יכולים להקטין את האריזה, כן, את המארז עצמו, את מן הסתם כמובן את הכרטיס, וזה מה שמקטין את האריזה עצמה של המוצר, הוא יתאים בהכרח במקומות שאין בהם כל כך מקום, כן, אז היכולת הגמישה שלו היא בעצם באה לידי ביטוי בזה שהוא מתאים את עצמו למקום שבו הוא נמצא. החלפה של מספר כרטיסים, כן, אם היינו משתמשים ממש בכרטיסים כאשר אנחנו מחברים אותם אחד לשני, היום אפשר להשתמש בגמיש קשיח וליצור כרטיס שהוא הרבה יותר נוח לתפעול. אם אנחנו מדברים על יתרונות, אז ההרנס, כן, הריתום של הטרקים שאנחנו מחברים בין שני הכרטיסים, כאשר הוא בסטריפ של הגמיש, הוא מאוד חזק, כן, זה איזושהי, תדמיינו איזשהו מחבש כזה שבעצם מחבר את המוליכים ויוצר אותם מחוברים לסטריפ הזה באופן מאוד מאוד דק, וזה בעצם מייצר את החוזק שלו. מבחינת החומרים, באלטיום, אז יש לנו את הטבלת חומרים כמובן בתוך ה-Layer Stack Manager באלטיום, כן, בסביבת העריכה כמובן. אז כאשר אני נמצא בסביבת העריכה באיזשהו כרטיס, כן, במצב עריכה, אז אני אכנס ל-Layer Stack Manager ובתוך ה-Tools יהיה לי את ה-Material Library, אוקיי? אנחנו יכולים לראות כל מיני חומרים, כמובן ש אני יכול להחליף את החומרים ישירות מתוך הסטאקאפ, כן? אם אנחנו מדברים על
על החומרים שנמצאים בעצם בשכבות, או בין השכבות כמובן, החומרים הדיאלקטריים. אני יכול ישירות מתוך הטבלה של הסטאקאפ להחליף אותם, ישירות מתוך ה-Material Library. במידה ויש לי חומר מסוים שאני רוצה להשתמש כאן, והוא לא מופיע בטבלאות של אלטיום, אז אפשר להוסיף אותו בצורה ידנית, כמובן על ידי כל הפרטים של היצרן וכולי. נעבור לדמו. אוקיי. אז אני אציג לכם פה חמישה כרטיסים היום. אני אעבור איתכם בכל כרטיס על איזשהו רעיון אחר, לפעמים יש כרטיסים שחלק מהרעיונות חופפים בהם, אבל כן רציתי דווקא להראות את כולם. אז עד היום אנחנו מכירים את את הסביבה של אלטיום, כן? את הסביבה התלת-ממדית כמובן. השינוי בא לידי ביטוי כשאני עובר בין הסביבות, ואני מגיע לסביבה של planning mode, אוקיי? בplanning mode אני בעצם יכול לחלק את הכרטיס שלי לאזורים, אוקיי? כשאני בplanning mode אין לי ייצוג של אובייקטים כגון רכיבים, טרקים וכולי, יש לי ממש ייצוג של האזורים במעגל. מי שעובד קצת עם ה-Rigid Flex Design באלטיום, כבר רואה שיש כאן איזשהו שינוי. היום באלטיום אני יכול ממש על כל region לקבל את הפרופרטיז שלו, אוקיי? אני יכול לראות את השם שלו, להגדיר לו את הסטאק ישירות מכאן, ואופציה מאוד מאוד נוחה שנכנסה באלטיום 21, זה לשנות לו את הצבע. במצב הפלנינג מוד, לשנות את הצבע, זה מאוד מאוד יעיל, במקרה הזה קצת פחות, כי אין לי יותר מדי אזורים כאן, אז פחות קריטי לי מה הצבע שלו יהיה, אבל כאשר אנחנו מגיעים לאזורים שהם, למעגלים, סליחה, שיש בהם הרבה יותר אזורים, או שהם מחולקים ליותר אזורים, אז ההפרדה של הצבעים עוזרת לי כאשר אני רוצה לתכנן בעצם את הכיפופים של כל אזור. יש איזושהי דוגמה כזאת ואני אראה לכם אותה תכף. אז משהו מאוד נחמד שנכנס בגרסה האחרונה, זה היכולת לחבר בין אזורים בצורה מאוד נוחה, אוקיי? אז אני יכול לחבר אותם בעזרת סנאפ-אין, כן, איזשהו גרירה כזאת, עד לכדי שאני מקבל את הנקודה הרצויה. אוקיי. וגם קווי הכיפוף שלי, אני יכול להיכנס ממש למאפיינים שלהם, אוקיי? אז אני נוחץ על הקו כיפוף הזה, ואני מקבל בפרופרטיז את הבנד פרופרטיז, אוקיי? מה שאני יכול לראות פה זה את כל מה שקשור בבנד ליין, אוקיי? בזווית, באורך של הבנד עצמו, ומאיפה הוא מתחיל ואיפה הוא מסתיים. יש לי כמובן את הזון שלו, שזה הרדיוס, ואת הזווית, אוקיי? של הכיפוף. אני יכול לראות במקרים שהם קצת יותר, במעגלים שהם קצת יותר מורכבים, אני יכול לראות ממש שיוך של הבנד ליינס. כאן יש לי רק בנד ליין אחד. אנחנו נראה בדוגמה בהמשך איך זה בא לידי ביטוי. מבחינת הסטאקאפ, אז אם אני נכנס ל-Layer Stack Manager, אז אני יכול לראות את כל מה שדיברנו עליו, ויש לי כאן איזשהו view חדש לכרטיס שלי. אז עד היום היינו רגילים לראות את הסטאקאפ בצורה מסוימת, לפי טבלה כזו, והיום אני ממש יכול לראות חלוקה לפי ה-regions, אוקיי? וכל region, איזה שכבות הוא מכיל, אוקיי? החלוקה היא מאוד מאוד נוחה, אני יכול לראות בכל region את השכבות, כמובן שאם הן שכבות זהות אז אני אראה אותן בהתאם. אתם יכולים לראות כאן שיש איזשהו תיעדוף שהוא שונה מבחינת החומרים, אז יש לי כאן ממש את גישה לגעת בכל אחד ואחד כזה, למחוק אותו, להוסיף אותו. אני יכול להעביר ביניהם את האזורים, כמובן, אם לא מדובר בחלק הגמיש. אני רואה את כל הטבלה שלי בעצם, כל מה שהייתי רגיל לראות כמובן. אז אני יכול לראות אותה כאן, אם אנחנו מסתכלים על השכבות, אז יש לי כאן גם את המספור של כל אחת מהן, ואת המידות, אוקיי? אז
כל מה שבעצם אתם מכירים עדיין קיים, הם שינו טיפה את הפרספקטיבה של הדברים, והוסיפו פה את הפיצ'רס בכפתור הזה, אנחנו רואים שהריג'יט פלקס מסומן, כי אנחנו מדברים על, על הדבר הזה, וזה בעצם הסטאקאפ החדש. טבלת החומרים נמצאת בתוך Tools, Material Library, כאשר אני יכול לראות כאן באמת את כל החומרים, כאשר אם אני רוצה להוסיף איזושהי טבלה שהורדתי, כן, בצורת XML, אני יכול לטעון אותה כבר מכאן, יש היום יצרניות שמפרסמות את ה-XML'ים האלה, ואפשר לטעון אותם במקום להוסיף את החומרים בצורה ידנית. אז זה מבחינת הסטאקאפ. כמובן, כאשר אני מתאים את המעגל, החפיפה היא מושלמת, על ידי הסנאפין אני יכול לראות שהם בעצם זהים, ואני יכול לעבור ולראות את הכרטיס גם כשהוא מקופף וגם כשהוא מקופל. באלטיום 21 נכנסו כל מיני יכולות של view בתלת ממד, אוקיי? איזשהם קיצורי דרך. אז למי שיש full keyboard, מקלדת מלאה עם numlock keys בצד, בצד ימין, אז בעזרת הספרות 1 עד 9 אפשר לעשות כל מיני דברים. כמובן 5 מקפל את המעגל, ו-8 ו-2 אני מזיז למעלה ולמטה. אני יכול תוך כדי שהוא מבצע את הקיפול גם לסובב אותו, ולקבל את כל המבטים שאני רוצה בצורה מאוד נוחה. פשוט חלק מהלקוחות אמרו שזה טיפ-טיפה מקשה לעבוד עם הספרה הזאת ועם האחבר, כי לפעמים מאבדים את האוריינטציה או שזה לא כל כך נוח. אז יש לי כל מיני פריסטים שאני יכול לראות את המעגל בהם, אוקיי? ממש דרך המקשים האלה מאוד נוח כבר לראות את המעגל, להפוך אותו וכולי. נעבור למעגל הבא. אוקיי. אז במעגל הזה יש כבר יותר אזורים, ויותר קווי כיפוף, אוקיי? תחשבו שבעצם יש לי כאן את הרכיבים מן הסתם. כל אזור בעצם מגדיר לי בצורה מאוד ברורה איזה חלק הוא שייך במעגל, כאשר קווי הכיפוף היום מאוד נוח לעבוד איתם, ואני מקבל מין נט כזו, כאשר אני מזיז אותם, שהנט בעצם מסמנת את, את רוחב הכיפוף, כן? את מה שנקרא את הרדיוס שלו. אז זה מאוד מאוד נוח היום לעבוד עם הרשת הזאת, היא בעצם מתואמת לקווים, כאשר אנחנו מקרבים אותה, אז אנחנו בעצם יוצרים את הסנאפין. ואני אעבור לתלת מימד. אפשר לראות את הכיפוף, אוקיי? אז אפשר ליצור היום כיפופים בצורה מאוד מאוד קלה ופשוטה, על ידי המנוע החדש. אתם יכולים לראות כאן איזשהו כיפוף, איזשהו סוג של בורק כזה, 360, ועוד איזשהו כיפוף קטן שהוא ממשיך אותו. אז להוסיף היום את הבנדליינס ולעבוד איתם, אני מודה שעד היום היה צריך מה שנקרא טיפה תרגול בזה, היום למקם אותם ולעבוד איתם מאוד מאוד נוח. הסיבה היא שמנוע ריג'יט פלקס והפלנינג מוד בעצם עבר שדרוג משמעותי והשתנה והותאם קצת יותר בוא נגיד ככה, למדיניות של החברה ולצורה העדכנית שבה הם רוצים לעבוד. נעבור לדוגמה השלישית, הרביעית סליחה. זה איזשהו מעגל שהוא זה המצב העריכה שלו, אוקיי? ואם אני עובר לפלנינג מוד, אז הוא נראה ככה. אפשר לראות שיש לנו כאן הרבה מאוד קווי כיפוף, כן? כאשר כל קו כיפוף כאן, הוא כבר מחולק לי לפי ה-stack regions, אוקיי? ואני יכול ממש לשייך אותו. למה הוא נותן לי בעצם את האופציה הזאת? כיוון שאם אני אעמוד ממש באזור שלו ולחץ דאבל קליק עם העכבר, אז אני יכול לראות שיש לי כאן הרבה אזורים שהם חופפים, אוקיי? הרבה regions שהם נמצאים אחד על השני.
ואז הבחירה כאן היא בחירה מרובה, ואלטיום אוטומטית מציג לי איזה אופציה בודדת אני רוצה לבחור. אז אפשר לראות את כל האזורים, הם נמצאים במולטי-לייר, הם מה שנקרא פולי-ריג'ן, אוקיי? והתפקוד של המעגל בסופו של דבר, הוא בכדי לבצע את הפעולה הזאת, אוקיי? ממש כיפוף מרובה של הרבה אלמנטים, אוקיי? אז יש לנו כיפוף בהרבה מאוד אזורים, הכיפוף מתחיל מכאן, אוקיי? בשביל לתת את את הספייסינג, על מנת שהוא יוכל להתרחב ולהרחיב את את הזוויתיות שלו. אז זה התפקוד של המעגל. מבחינת הפלנינג מוד, החלוקה עם הצבעים מאוד מאוד נוחה. אני יכול לראות ממש כל אזור את הצבע שלו, לראות לפי הצבע בעצם, איפה אני צריך לחלק אותו. מאוד נוח להבין בצורה הזאת את התפקוד בעצם של הכיפוף, ולאורך הרבה יותר נוח לחלק את המעגל לפי צבעים, ורק לאחר מכן להתחיל ולהגדיר את הכיפופים. כמובן שכל אזור מחולק לצבע, אני יכול לשלוט בצורה מאוד נוחה על קווי הכיפוף. הסיבה שראינו היא חופפת בעצם אחת לשנייה, ובנוסף יש לי כאן אפשרות להגדיר את כל הקווים ואת כל בעצם את כל הזוויות שאני צריך ואת כל הרדיוסים כמובן. הדוגמה האחרונה, אפשר לראות כרטיס שבסופו של דבר באלטיום מתקדמים ומבינים שגם בגמיש קשיח יש לנו חומרים שהם מתפתחים ומתעדכנים. מה שהכרטיס הזה עושה הוא דבר כזה, כאשר אנחנו רואים את את החיבור הזה, כן, את הצורת חיבור הזאת, אז אם אני עובר לפלנינג מוד, אז אפשר ממש לראות שיש לנו כאן את הקאט-אוט הזה, אוקיי? איזשהו ריג'ן שהוא מוגדר על בורד קאט-אוט, וכשאני עושה את זה ומייצר את הבנד ליין בדיוק בנקודה הזאת, אז כל המוליכים וכל החלק הקטן של הריג'ן בעצם הופכים להיות מקופפים. אז אתם רואים ממש אזור בתוך אזור כאן, כאשר הקו של הכיפוף מגדיר איזשהו אזור נוסף, שהאזור הזה הוא גמיש. גם כאן אפשר לראות בדוגמה ובתלת ממד את השכבה שהיא בעצם מתפצלת ונשארת גם קשיחה וגם גמישה. אפשר לראות את זה בדוגמה בצורה מעולה. אם אני סובב את זה טיפה. אוקיי. אז גם פה יש לי איזשהו cut-out שכאשר הבנד מתבצע, אני מקבל את החריץ הזה, וכמובן שיש לו איזשהו תפקוד, כן? כנראה שהוא הולך לעבור כאן איזשהו משהו. והיכולות האלה בעצם מגיעות לאלטיום 21, אחרי הרבה מאוד דרישות מלקוחות. אני מזכיר לכם, מבחינת דרישות של לקוחות, יש בתוך אתר altium.com, יש את Altium Ideas, בו אתם יכולים בעצם לבקש פיצ'רים חדשים שנתקלתם או שלא נתקלתם בהם, או שאתם צריכים אותם בעצם לעבודה שלכם, כאשר אתם נותנים איזשהו הסבר קצר על הפיצ'ר עצמו, ואתם בעצם מכניסים אותו לאיזשהו פיד כזה של בקשות, כאשר אנשים אחרים מהקהילה רואים את הבקשה הזאת, ובעצם מבצעים איזשהו ווטינג, שזה סוג של לייק, ומודעה עם הרבה לייקים, אלטיום בוחנת, ויש הרבה אנשים בארץ שהכניסו פיצ'רים לאלטיום. אז זה מאוד מאוד נחמד להשתמש בזה, ויותר מזה, אם בעצם מקבלים את הרעיון, זה מאוד מאוד נחמד לקבל בעצם רעיון שאתם יצרתם. אז זהו מבחינת האלטיום.